בשבעה באוקטובר 2023, קיבוץ נחל עוז שבעוטף עזה היה אמור לחגוג 70 שנים להיווסדו. אך בבוקר אותו היום, תושבי הקיבוץ נאלצו להתמודד עם מתקפת טרור רצחנית של החמאס. אילן פיורנטינו, רבשת הקיבוץ, נלחם במחבלים שפלשו לנחל עוז ונהרג בקרב. הפודקאסט הוקלט ונערך חודשים ספורים לפני מותו, והופץ באישור המשפחה. אני חושב שזה תפקיד באמת שהוא נותן ממך הרבה, אבל הוא גם נותן לך הרבה. שמי אילן פיורנטינו, יליד המקום, מה שנקרא בשפה הקיבוצניקית דלמשק. אתם מאזינים לפודקאסט לשמור על הבית. סיפורו של אילן פיורנטינו, על אומץ, נתינה וקהילה. אז אנחנו באמצע פרדס, וכאן תכף נראה מנהרה של חמאס, או לפחות מה שנשאר ממנה. אני לא אשקר, תחושה היא מלא. וואו. הייתי צריכה להביא נעליים נוחות יותר. המכשיר הקלטה... יו! איפה? שומעים מישהו במגפון נראה לי, ועוד מלא אנשים. כן, כן, יש מישהו במגפון. נחל עוז, קיבוץ בעוטף עזה, ממש כמה מטרים משכונת סג'יה. שם פגשנו את אילן, הרבשץ של המקום. המרחק בין הגדר של נחל עוז לגדר המערכת היא 780 מטר, ואנחנו לא היישוב הכי קרוב לעזה, קרם שלום ונתיב העשרה, זה שני יישובים שהם יותר קרובים גדר לגדר. נחל עוז זה היישוב הכי קרוב בית לבית. בית ראשון בנחל עוז לבית ראשון בסג'ויה, זה המרחק הכי קצר. רבשץ, מי שלא מכיר, זה רכז ביטחון שוטף צבאי, בתכלס האיש קשר בין הצבא לאזרחים ובין האזרחים לצבא. את אילן פגשנו בכניסה לנחל עוז. הוא הגיע עם קלנועית, ואנחנו בכלל דמיינו אותו עם איזה רכב משוריין. אבל אל תיתנו לזה להטות אתכם. כשישבנו במשרד שלו, הוא יראה אותנו כמו בני בית. כשהתחלנו לדבר איתו, התגלה לפנינו בחור צנוע, קצת ביישן, שאכפת לו מאוד מהמקום שבו הוא גר. יושב בכל הערכות מצב, עם כל ה... כל הכוחות פה, מכיר את כל התנועות, את כל התמקמויות, בטח בגזרה שלך. למצד השני מכיר את כל הקיבוץ, מכיר את כולם, כל אחד איפה הוא גר, כמה ילדים יש לו בבית. אם הוא עשה שיפוץ האחרונה ולא הזמינתי לקפה, אז מכיר גם את הבית שלו, איך הוא נראה מבפנים, ברמה כזאת. ידעת שאתה רוצה לעבוד בתחום הביטחון? אם היית שואלת אותי, ב-2006 השתחררתי מהצבא, במה אני אעסוק בחיים, אז הייתי אומר לך, לא יודע במה אני אעבוד, אבל ביטחון ורפואה בטוח שלא, מספיק, חוויתי מזה מספיק. רגע, אז מה עשית בצבא? חובש קרבי בנחל, כמו כולם, כמו כל הקיבוצניקים פה, אם אתה לא שריונר, אז אתה נחלאוי. הוא עושה את כל, את כל הקווים, ג'נין, חברון, בית לחם, ארדוב. לקראת סוף השירות של אילן, הגדוד שלו מוקפץ ללבנון. אנחנו הצטרפנו לבנון שנייה טיפה יותר באיחור מכל הגדודים, נשארנו בג'נין עוד איזה, עד שהגיעו מילואימניקים להחליף אותנו, ונכנסנו לשבועיים וחצי האחרונים של, לבנון השנייה בעצם, שבועיים וחצי מאוד אינטנסיביים, כניסה יציאה ואז כניסה ארוכה יותר, ששם חווינו, הלכנו את כל, הנחל הסלוקי, כל הכפרים שם הדרך, חווינו שם קרבות מאוד קשים. ואתה מסיים את לבנון, ואתה מקבל, אומרים לך, כל מגויסי נובמבר, יאללה, קיבלתם חפשש ארוך, תפדל ולשחרור. כמו כל חייל משוחרר, גם אילן יצא לעבוד, אבל בתחום הכי רחוק ממה שהוא עסק בו בצבא, ברפת. כן, אתה אומר, יאללה, בוא ראש הקצת ברפת, חליבות בוקר, חליבות צהריים, לעבוד עם הפרות, עם הצוות המצומצם. אחרי חצי שנה בערך מגיע לנו הרבשץ, היינו חבורת בנים כזאת שהשתחררה. כשבני סלע, הרבשץ הקודם של נחל עוז, ניגש לחבר'ה הצעירים בקיבוץ, המטרה הייתה ברורה,
להצעיר את כיתת הכוננות. ניגשתי לכל החבר'ה הצעירים, לא הייתה הרבה הענות, אבל אלה שכן נהנו, הם לוקחים את זה מאוד מאוד ברצינות. אמרנו לו, מה זה אומר? מה עושים בתכלס? זה התנדבות, זה על חשבון שעות המשפחה. שמים את הווסט קרמי וכסדה בבית, והנשק בבית. יש מדי פעם איזה אימון, שתיים, עושים תרגיל בקיבוץ. נתחיל לרוץ אחרי מטרות דמה וכל מיני כאלה. אם יש משהו, יוצאים לשמור על הבית, לשמור על המשפחות. טוב, אתה אומר, טוב, בסדר, נעשה, נתרום לקיבוץ. אבל כיתת הכוננות הייתה רק ההתחלה של אילן. משם הדרך לתפקיד סגן הרב שץ הייתה מאוד קצרה. אחרי כמה שנים מגיע לך בני עוד פעם ואומר לך, תשמע, הסגן שלי כבר עייף, כבר הרבה זמן איתי, אני צריך סגן חדש, ואתה בחור ש... שאני סימנתי שמתאים. רצינות שלו מצד אחד, ומצד שני שיקול דעת. בן אדם שקול, הוא לא זוג דברים מהמותן. רואים עליו שהוא... כאילו, הוא לא חמזג. הכל באיזי, הכל בסדר. ולא תמיד רואים מה מתחולל בפנים, אלא אתה, בחוץ אתה רואה שקט, אתה אומר, הנה זה בן אדם שאני יכול לסמוך עליו. אתה אומר לו, בני, מה זה אומר? שאני יוצא, אתה כמו כל החברי כיתת כהנות בזמן אירוע וזה, קצת יותר קרוב אליי, אבל שאני יוצא מהקיבוץ, אז אתה תופס פיקוד. אתה נהיה אחראי פה והכל. אומר לי, אל תדאג, נלמד אותך, נעשה תרגילים, נראה לך את הכל, יהיה בסדר. יש כזה אווירה כזאת בכיתת כהנות, אווירה טובה כזאת, וחבר'ה על הכיפק. הונה, תעביר את הפינג'ן. מה תכנון למחר אחר? וזה תמיד, כאילו, תמיד כיף שיש אימון, תרגילים, ותמיד גם צחוקים קצת. יש כזה גאוות יחידה כזאת בכיתת כהנות. אתה אומר שהיה קל לשכנע את אילן להצטרף? כן, כן, כי בדרכו הוא בן אדם מאוד צנוע, מאוד אכפתי, עם לב ענק, מוכן לתרום, לעזור, לתת, כי להיות רבש"ץ זה לא רק צבא. כאילו הפן הצבאי, זה גם כל מה שקשור בקיבוץ. ואם תשאלו כל בן קיבוץ פה בנחל עוז, גם הוא יגיד לכם שתפקיד הרבש"ץ הוא הרבה יותר מסתם ביטחון. כשיצאנו לסיור עם אילן באחד הימים, פתאום הבנו את זה. ניסים, אתה גם עושה דוכן אתה? אתה גם עושה דוכן אלוף? אלה קטעים רציניים, משפחה של רציניים אתם. תומס, צריך עזרה אלוף? היי דידי. תגיד לה שאיפת שמה, לוקחת את הבנות, ובהן הולכים לפסטיבל הזה, שתבוא לשמה. סבא, אבא שלי שם, שתלך לחדר אוכל. בונה, הבנתי, הצלחתם את הקטע מאגר. איזה יופי. הוא כמו אקמול כזה, כל מי שגר בקיבוץ לדעתי יסכים איתי שהוא מאוד מאוד מרגיע. זאת שרון פיורנטינו, אשתו של אילן. מעבר למצב ביטחוני, הוא גם חובש, כל פעם שקורה פה משהו מוזק, הוא כאילו כמו השריף כזה שמתקשרים אליו על דברים שאת לא מאמינה לפעמים. אבל רגע, כדי להבין קצת יותר על התפקיד עצמו, בואו נחזור לשנת 2014. אילן הוא סגן הרב שץ, ושם הבין שהתפקיד דורש המון הקרבה. ואז אנחנו עוברים את צוק איתן, מלחמה מאוד מאוד קשה, בטח פה בנחל עוז, 50 יום... ארוכים מאוד. הייתי פה כל ה-50 יום, סליחה, הייתי פה 49 יום, יום אחד לא הייתה ברירה. אם אתם שואלים למה לא הייתה ברירה, זה כי הבן אדם היה צריך להתחתן. אז בואו נבין איך הם הכירו. שרון הייתה סטודנטית צעירה במכללת ספיר, ועברה מהצפון אל הדרום, ישר לנחל עוז. אני, כשהגעתי לקיבוץ, החלטתי ממש להתאמה בחבר'ה. נכנסה... מהר מאוד לחבר'ה שלנו גם של הקיבוץ. אז התחלתי לעבוד בגנים, שזה המקום הכי טוב להכיר את כולם. למרות שהוא ספציפית לא היה בקיבוץ כל כך. תמיד אהבתי אותו בתור ידיד ממש. באותו זמן היה לי חברה. גרתי שנתיים בתל אביב. נפרדנו אני והחברה הקודמת שלי. וחזרתי לקיבוץ לעבוד בנעורים. כשסיימתי ללמוד בתקשורת, אז ממש רציתי להישאר. אבל ידעתי שאין לי מה לחפש בחור הזה, כי גם פעם היו הרבה הרבה פחות מקומות עבודה. אז הדבר היחידי שבעצם השאיר אותי פה זה בחור. אמא שלו עבדה איתי עוד לפני כן, ובכלל בהתחלה רצתה להכיר לי את האח שלו, שזה בכלל לא קשור בשיט. גם הסביבה נראה לי גם השפיעה עבירה, זיהתה את זה שיש בינינו איזה חיבור יותר חזק פתאום, ופתאום התחילה לדבר ולשאול. לא חשבתי עליו ככה בכלל בכלל, עד שיום אחד הוא עזר לאחותי שהגיעה לפה, שדרך אגב היא כבר גרה פה, הוא לקח אותה טרמפ בלי שהוא הכיר אותה, במיוחד נסע איתה לאשקלון, ואז הוא אמר לי, שרון,
זה בחור התחתן איתו. ואמרתי לה, מה קשור? ואז שחזרתי, ממש החיבור היה מהר מאוד, והפך להיות יותר רומנטי, מאשר חברי. היא כבר סיימה, כבר ללמוד שאני הגעתי. ואנחנו מחליטים להמשיך לגור פה בנחל עוז, לעבור לבית ביחד, והיא כל הזמן אומרת לי שהיא עד גיל 30. אני בגיל 30, אימא, כאילו, תהנדס את זה איך שאתה רוצה. ובשעה טובה, אילן מחליט לקחת את הצעד ושולף את הבעת. ולפני שהתחתנו, החלטנו שאנחנו בונים ביחד את הבית. החלטתי שאני מציע לה עוד שהבית עוד לא נבנה. והוא אמר לי שאנחנו צריכים ללכת בערב לעבור שם, להביא איזה תוכנית. ואמרתי לו, מה קשור תוכנית עכשיו? בוא נלך לאכול. והוא התעקש איתי, ואז ראיתי מלא מלא נירות בכניסה לבית. הבית היה בלי ריצוף, בלי כלום. חשבתי שזה החבר'ה שלו, היה מדריך נורים, עושים סיאנס שם או משהו. לא יודעת למה זה היה נראה לי כמו אווירה של פעולה כזה. כולנו מבינים שהיא אמרה כן, נכון? יופי. אז נחזור ליום ה-49 בצוק איתן. דמיינו לעצמכם שממש עוד כמה ימים אתם מתחתנים. אבל במקום להכין את כל הדברים לחתונה, לארגן איזו מסיבת רווקים טובה, או להרגיע את הפרטנר שלכם לפני הרגע המיוחל, אתם תקועים בסוג של שדה קרב, שבו בכל כמה דקות יש פיצוץ, התראה, או רקטה שורקת מעל הראש. ממש לפני החתונה הייתה איזו רגיעה, כי אני זוכרת שהוא התעסק בלהכין הציצים או משהו. אני ואילן לא נפגשנו, נראה לי, שלושה שבועות לפני כבר, איזה שלושה שבועות לפני החתונה לא נפגשנו. באותו יום, באמת, שיצאתי כבר בבוקר, אמרתי, אם אני אחכה לערב וצהריים, יכול להיות שאתה לא תוכל לצאת בכלל. כאילו, בקטע כזה, שפתאום מתחיל מתח מטורף. אמרתי, בבוקר אני כבר יוצא ומתנתק. חייבת להגיד שהחתונה שלנו הייתה ממש כיפית, כי כל הקיבוץ לא פה כבר חודש, כולם מפוזרים, והרבה הלכו לאזור השרון. מכל המקומות בארץ בערך יוצאים לכיוון החתונה, ובאמת אתה נפגש בחתונה עם הרבה חבר'ה שלא ראית איזה חודש, כאילו איזה חודש שלם את החבר'ה, אנשים שאתה רגיל לראות אותם כל יום בשביל, פתאום איזה חודש לא פגשת אותם, יותר כאילו זה גם מרגש להגיד להם שלום. אז בשבילהם לפגוש אחד את השני כאילו אחרי חודש כזה, זה היה ממש מגניב? אתה מנסה להתנתק, אתה עדיין יושבים וויינט ועניינים ומה קורה וטלפונים קצת ואתה לא רבשץ, אתה סגן רבשץ, לא כמו שהיום, אם הייתי עכשיו הייתי צריך, לפעמים אני טס לחול או משהו כזה ופתאום משהו מתחיל, אתה מחובר ואתה צריך גם לתת פה טיפולים והוראות ולכוון ואתה כאילו כל היום, אז פה עוד יש את בני, אז אתה עוד קצת יותר משחרר, יותר קל לשחרר, אתה יש מישהו שלוקח את ה... כאילו, הוא אחראי והכל, אז זה עוד יותר טיפה יותר קל. וזה היה באמת ערב, וואו, משמח כל כך וכיף, ובאמת הרבה מהקיבוץ פה עדיין זוכרים אותו, כי באמצע היום של לחימה פתאום חגיגה כזאת, וכולם ביחד חוגגים. זה כיף שזה החגיגה שלך. אבל השמחה לא נמשכה יותר מדי זמן. שלום לכם, תודה שאתם איתנו למרכז החדשות היום, ההלוויה של דניאל הקטן, דניאל בן ארבע וחצי. ביום שישי, קצת אחרי השעה 6 בערב, נפלה פיצצת המרגמה בנחל עוז. דניאל טריגרמן, בן 4.5, נהרג מפגיעת אותה פיצצת מרגמה. הבוקר הובא דניאל הקטן למנוחות לבית העלמין. אני חושב זה היום הכי קשה בכלל של נחל עוז, מאז שהוא הוקמה. זה היה 22.8.2014, יום שישי. אנחנו ביום, אם אני לא טועה, 42, למלחמת צוק איתן. באותו יום מתקשרים אליי מהשב"כ, אומרים לי שהרמטכ"ל אמור להגיע לכאן. אז בני גנץ. בני רוצה לבוא, לעשות שיח עם התושבים. זה כבר מאוד מאוד חריג בגזרה פה, 42 יום של סבב של לחימה. והוא רוצה לדבר, לשמוע קצת מהתושבים, מה ערך הרוחות בעורף. 10 דקות לפני שהוא מגיע, נפילה, נפילה מאוד מאוד קשה, נופלת בזווית מול החדר אוכל בקו בתים הראשון. 1 בספטמבר הולך ומתקרב, וגנץ רוצה לעבור בין הבתים, בין חברי הקיבוץ, ולדבר עם התושבים. תוך כדי שהם הולכים ליד בטונדות הגנים, מתח כבד מתחיל. 30 צבע אדום בלי הפסקה. אני מנחה את כולם לרוץ לכיוון המיגונית. נכנסים כולם להתחפים שם, צבע אדום רודף צבע אדום רודף צבע אדום. אני מספיק להגיע ככה בשנייה האחרונה פיצוץ אדיר. מבינים שיש לנו הרבה נפילות פה בקיבוץ, גם שומעים את זה בעוצמה, 2 נפילות על הגג של חדר אוכל. אני רץ לשם לראות מה העניינים.
ומזהים עוד איזה ענן אשן כזה, שעולה מכיוון החינוך. אני יוצא החוצה, אני רואה אשן סמיך מאזור הבריכה, חשבתי שזה אזור הבריכה. בן ירבשץ אומר לי, תשמע אילן, יש שם איזה נפילה כנראה, משהו כנראה נשרף או משהו, לך נהל את הזירה שם, תזמין כיבוי אש, תזמין מה שצריך. אני מגיע לשם, מזהה נפילה בין שתי מכוניות, ואז בעצם אני נכנס בדלת האחורית של משפחת אימא, ואתה רואה את התמונה הכי קשה שראית בחיים שלך. אמרתי לכם, הייתי חובש קרבי במקצועי בצבא, ראיתי בבנון, ראיתי פציעות קשות, חברים, פתיעות, אנשים עם... שנשרפו ועניינים. אבל משהו גורם לך בלבנון להמשיך תפקד, להמשיך להילחם, להמשיך לטפל, שאתה יודע שכל מי שאיתך נלחם וכל מי שנפצע פה, כולם בחרו את זה. כולנו בחרנו להיות לוחמים, כולנו בחרנו להגן על הבית. ושאתה בא להיכנס לבית של משפחת טריגרמן, ואתה רואה ילד בן 4, שלא בחר את הדבר הזה, לא בחר את המקום הזה, לא בחר את, את הסכסוך הזה. אני מגביל אותו לילדה שלי בגיל שלו. אולי הדבר, הבחירה הכי, הכי משמעותית שלו בחיים זה בחר מה לאכול בארוחת ערב. כאילו ברמה, ילד בן 4. וזה נוגע ושובר את כולם. כאילו זה לא רק בגלל שאתה חבר וחברים ומשפחה, וזה נוגע בכולם, בכל הקהילה. כולם זוכרים את הילד עם חוצה של מסי עד היום, ועבר כבר מצוק איתן כמעט 10 שנים. ומה עובר לך בראש כשאתה רואה את הזירה? וואו. כאב, צער, מטורף. כאילו אתה... ממשיך תפקד, כי אתה בכל זאת אתה חי על הזירה הזאת, קאבה, מדה, כולם איזה, לא שבאמת היה אפשר מה לעשות עם דניאל. היום מאוד ממשיכים לזכור את הזירה, ואז אתה רק אחרי בעצם האירוע והכל, אתה חושב על הדברים שהיו, כי באותו זמן של האירוע אתה כמו רובוט, אתה כולם מתפקדים והכל. כואב ממש. לא ראיתי עליו שום שני בעקבות המקרה. הוא מאוד מאוד קר רוח ואסוף. הוא הראשון או השני שראו אותו. אני תמיד אמרתי לו, איך אתה יכול בכלל לעשות את זה בלי ללכת לפסיכולוג או בכלל את השירות הצבאי שלך, אבל זה לא, אין לו שום משקעים מהנושא הזה, בכלל. לא כלפי חוץ לפחות. בטוח שזה משפיע עליו כאבא, כאילו ברור שזה משפיע עליו. כאילו יום אחרי זה היה לוויה, והיה הכי קשה שהייתי בחיים שלי. נחל עוז היא האחזות הנחל הראשונה, ובמשך הרבה שנים התושבים שם חווים מציאות ביטחונית די מורכבת. אבל למרות זאת, ממשיכים להילחם על הבית. צוק איתן היה נקודת משבר עבור הקיבוץ. ויום אחרי צוק איתן, מודיעים לנו 18 משפחות שהן לא חוזרות לקיבוץ. אני לא יודע איפה אתם גרות ככה, טוב, היום אתם גרות פה באזור הזה, אבל... אשקלון. אשקלון, אז אשקלון, 18 משפחות אולי, זה חצי בניין, פה זה 25% מהקיבוץ. עצוב לראות, היו המון דירות רפאים פה בתוך הקיבוץ, באמצע שכונות מאוד מאוד מרכזיות בקיבוץ. יש פה שבר ענק בנחל עוז, פעם ראשונה שנחל עוז, נחל עוז זה שם כאילו של... קיבוץ חזק, מקום שלא קשה לשבור אותו. כולם פחדו שהקיבוץ הולך להתפרץ. זה יהודה פיורנטינו, מוותיקי הקיבוץ ואבא של אילן. אבל המשפחות שעזבו, תשמעי, אי אפשר להגיד כלום, זה אחד שיש לו ילדים קטנים. כל מי שעוזב פה, לא מדבר על סתם, לעזוב ישר עבודה או משהו כזה, מדבר על המלחמה, על ילדים, אין מה לעשות. אני זוכר שיחות במועדון לחבר, המון המון שיחות, ופתאום אתה, בתור נער שגדל פה, אתה שומע את הוותיקים פתאום, ואת כל האנשים שגדלת עליהם, שהם היו דמויות כאלה, פתאום שואלים, כאילו, אם זה שווה את המחיר הזה, אם ילד בן 4 שווה את כל המלחמה הזאת, על המקום, על הבית, על ה... ממרות מאוד מאוד קשות. נכון שפה יש לנו עזרה במאז, ויש לנו...
אבל זה לא זה, מה? אם ימות לנו מישהו, זה יעזור לנו שיש לנו עזרה במס. לקח לנחל עוז הרבה הרבה זמן, הרבה שנים, להגיע עוד פעם חזרה למספרים של הקבוצות, של הגילאים, של הבני שווים, שיוכלו להקים קבוצה בכלל. הקיבוץ בשלב הזה היה בנקודת מפנה. המרקם החברתי שלו השתנה, ונחל עוז מחפשים פתרונות. ואחרי חודשיים עם הרבה עזרה, גם של המדינה, גם של אנשים טובים מבחוץ, חזקים במדינה, וגם אנשים שעזבו את נחל עוז, ועוד נחל עוז הייתה חשובה להם, והתגייסו לפה, שמכירים הרבה אנשים, עושים איזה ערב כזה, שמעלים מלא דברים, מה אפשר לעשות בשביל שנחל עוז תחזור לימים שלה, ובערב הזה עולה המון רעיונות. היה את הבדיחה, משובר בסוף הצד, יאללה, בואו תהיו חברים. אחד מהרעיונות לשיקום הקהילה היה למשוך צעירים לנחל עוז. יוסי וגנר, אחד מוותיקי הקיבוץ, היה יושב ראש הצחי, צוות חירום יישובי באותו זמן. והוא זוכר את התקופה הזו כתהליך. יש פה בחינה קדם צבאית שהוקמה בשנת 2014. תהליך שבדרך כלל לוקח שנתיים שלוש להקים בחינה מול משרד החינוך ומשרד הביטחון, לקח פה שלושה חודשים. הקהילה בנחל עוז מתחילה להרים את הראש מבעד לשברים שהותיר מבצע צוק איתן. אבל היא נתקלת בקושי נוסף. בני, הרבשץ באותה התקופה, מחליט לפרוש מהתפקיד. חייבת להיות סיטואציה שהציבור מאמין ברבשץ, יודע מי זה, ויודע שיכול לסמוך עליו. בני, הרבשץ שלנו שהוא כבר 16 שנה, רבשץ בנחל עוז, זה חתיכת זמן. ואומר, בא לקיבוץ ואומר לו, זהו, אני מסיים את, רוצה קצת דברים אחרים לעשות. פנה אליי אז יור הצחי, יוסי. בקיבוץ ישנם כמה זרועות. הזרוע שעובדת מול הצבא, שזה בדרך כלל הרבשץ וסגנו, והזרוע שעובדת מול אוכלוסי האזרחי, זה הצחי. צוות הביטחון של נחל עוז, שמורכב ממספר אנשים מתוך הקהילה, מתכנס לראיין אנשים לתפקיד. הצוות ישב וראיין את האנשים. אילן נציג את המועמדות שלו. צריך לקחת בחשבון שתפקיד הרבשץ הוא מאוד מסובך. ברגע שאתה הופך להיות רבשץ, כל האחריות על הכתפיים שלך. זה בן אדם שיודע שבעצם גם אם יש לו מקצוע איזשהו, הוא חייב לעזוב אותם את המקצוע הזה. לתת תחושת ביטחון לתושבים. וצריך לקחת בחשבון את כל הנושא של הלחצים המשפחתיים. בזמני חירום אנחנו ישר יוצאות מהקיבוץ כדי שיוכל לעבוד בשקט, וכדי שלא יהיה מצב שנצטרך להתעקע בקיבוץ כי הקיבוץ נצור ואין לנו איך לצאת כבר. זה תפקיד שמאוד מאוד שאוהב ממך, ואתה יודע שזה יבוא על חשבון המשפחה. אני זוכרת שהיה לי פעם קפה שחור, כאילו שזרקתי אותו לשיח עם הקוס, כאילו של השכן, ורצתי, ואת לא יודעת אם לחגור אותם או לא, כי אם את חוגרת אותם, איך תוציא אותם? וכבר היה לנו מצב כזה, ששלושתן היו חגורות, והיינו צריכים להוציא אותם מאוטו, שזה כל מיני התלבטויות, להשאיר, לא להשאיר. כל עוד לא היו לי ילדים, באמת לא אכפת לי, באמת שאין לי, אני ממש בן אדם עצמאי, ואין לי שום עניין, כאילו... לנסוע עם שלוש בנות במצב מלחמה זה משהו שאני לא... אני חיה כאילו בשלווה עם החיים שלי, אבל לפעמים אני מרגישה שאני באמת בפוסט-טראומה מזה. לצורך העניין, ברגע שקורה משהו, הוא לגמרי יוצא מהתמונה. ישר, ישר, אין לי מי לדבר. לפעמים כאילו היו לי מצבים שהיו לי, נגיד, ילדה בת 9 חודשים, ילדה בת 3 וילדה בת 5. את לא יכולה להשאיר אותם בממד, ילדה זוחלת. וזה פשוט סיוט. התפקיד הזה הוא תפקיד שגובה מחיר מאוד מאוד כבד מהמשפחות שלנו, חד משמעי, אין פה בכלל שאלה. קוראים לי ניסן דקלו, ובשש וחצי בערך שנים האחרונות, סגן רבשת של נחל עוז ושל אילן. הילדים שלנו משלמים מחיר מאוד מאוד משמעותי. כשיש צבע אדום בנחל עוז, אמא ואבא רצים עם הילדים לממד ומחבקים אותם. לכל ילד יש את אמא ואבא שיחבקו אותו בממד. לילדים שלנו אין. כשיש צבע אדום, רק אמא רצה, ואבא רצה חוצה. שזה עוד יותר מלחיץ. בשנייה הראשונה שהאירוע הזה מתחיל, המשפחות שלנו יוצאות מפה. בזמן מבצע, אז הוא לא נמצא פיזית, וגם הוא גם לא ממש מתקשר, כאילו אין ממש עם מי לדבר. במבצע האחרון אני פשוט הקלטתי לו מלא דברים ומחקתי
הוא לא צריך לשמוע את הכיתורים שלי, זה לא הזמן, והוצאתי את זה כזה מהמערכת ומחקתי. היה עוד איזה פעם, אני זוכרת שבאנו לצאת והילדה לא היה לה מוצץ, והייתה מכורה למוצץ שלה, ו... את אומרת, יש מצב שבגלל המוצץ הזה מישהו ימות פה, כאילו, ורצתי להביא את המוצץ. ועד שאת לא נוסעת עד בית כמה, את לא, הדופק על מיליון, אי אפשר לעצור, כאילו, ורק שם אתה מתחיל לנשום שאתה כאילו עולה על כביש 6. עיקר החרדות, של, החרדות שלי זה לא מהמצב הביטחוני, זה מהמצב שלי עם שלושתן לבד. ושאנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, כאילו, יודעת, זה כזה להיות כמו פליטים. אני אספר משהו שאילן כנראה לא יודע, אבל בהסלמות, בכל צבע אדום, אחרי שנגמר הצבע אדום, אני בלי שהוא שם לב, אני שולח לאשתו סמיילי כזה של thumbs up. רוב הזמן שיש צבע אדום, אני לא נכנסת למצב הזה של הפחד, כי אני לא יכולה להתעסק בזה, אבל לפעמים פתאום כן תופס אותי רגע כזה שאני ממש אובססיבית במרכאות לראות מתי הוא מחובר, כי אני לא צריכה שהוא יכתוב לי, מספיק שאני רואה שהוא מחובר, אז הוא כנראה לא מת. זה היה שומר חומות, נחל עוז נצורה בימים הראשונים, התנהלות מאוד מאוד חדשה לנו, ובאחד הימים באמת הקשים של הנפילות האלה, יש לבת שלי יום הולדת. שרון, אשתו של אילן, שאלה את הבת מה היא רוצה ליום הולדת, והייתה לה רק תשובה אחת, אני רוצה את אבא. ובראש שלי איפשהו, כן, להגיע ולהפתיע אותה, לחגוג איתה את היום הולדת ולחזור לפה. בזמני לחימה, הרבשצים באזור אוטומטית מגויסי מילואים. ובהחלטה יוצא דופן, המחת של הגזרה מאשר לאילן אפטר כדי לחגוג לבת שלו יום הולדת. היום הזה מתחיל מאוד מאוד קשוח, עם בוקר של נפילות קשות פה בנחל עוז. ומהבוקר, כל בערך רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, אני אומר, טוב אילן, לך תתקלח, תתארגן, תצא. כן, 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 אני יוצא, אומר לי, טוב, יאללה, בוא, אני אלך להתקלח. איך שהוא אומר את זה, צבע אדום, בום, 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 נפילות. התפקיד שלנו זה להגיע לזירת הנפילה, הכי מהר שאפשר. מתעדים את הזירה, אנחנו דוקרים את המיקום, אנחנו מצלמים את המקום, אוספים אם יש חתיכות שהן לא נפלים. כל זירה כזאת היא מחייבת טיפול שלנו. וכל פעם שהוא אומר, אני הולך להתקלח, יש לנו צבע אדום ויש זירה ורצים לזירה, ואני כל פעם אומר, טוב, אילן, חלס. מבקש מניסן רגע שיוריד אותי עם הממוגן רגע בבית שלי, שאני אוכל ללכת להתקלח ולהתארגן, ומבקש ממנו לנסוע לבית של חבר אחר שלנו פה בקיבוץ, שיביא לי את תעודת זהות מהבית שלו, וברגע שהוא בא להיכנס בדלת של הבית של השכן שלנו, צבע אדום. ונתתי ריצה לתוך הממד, בום, בום, שני נפילות מאוד מאוד חזקות, אני יושב בממד, חושך בממד נהיה, ואני לבד. ישבתי בממד, נגמר האירוע, חיכיתי את ה-2-3 דקות לפני שאני יוצא, יצאתי למרפסת, והטנדר חנה ממש ממול. ואני עומד מול הטנדר ואני מסתכל עליו. נפילה, 1.70 מטר מהרכב הממוגן שלנו, 200 רסיסים בתוך הרכב הממוגן שלנו, כל הרכב שלנו פשוט מבחוץ, חוטף, מכה קשה, כל הצד הימני של הרכב מחורר, כולו חוטף רסיסים. התקשרתי לאילן ואמרתי לו, אילי, ככה אני קורא לו, אני לא קורא לו אילן. ברגע שניסה מתקשר אליך אחרי הצבע האדום, אתה מבין שכנראה משהו ככה, ואתה עונה לו ישר, ואתה אומר לך, אילן, חטפנו נפילה על הרכב המוגן שלנו, אני בסדר גמור, אבל... על הדיפנדר. ואתה רואה את הרכב, ואתה מבין שאין לך ברירה, אתה צריך לצאת, ואתה מחליט שעכשיו למשפחה חשובה, והיא מעל הכל, ויש לי סגן מצוין, הוא יעשה את העבודה פה טוב מאוד, ואני מחליט לנסוע למשמר העמק, לחגוג עם הבת שלי את היום הולדת, היא מאוד מאוד שמחה שהגעתי, וזה היה מאוד מרגש בשבילי גם, ואפילו נשאר שם ללילה, וחוזר למחורת בבוקר להמשך ההסלמה, ושומר חומות ממשיך עוד כמה ימים. ברור שהיא רצתה לראות אותו. נועם, באיזשהו מקום היא לוקחת את תפקיד האחות הבכורה במבצעים כאלה, אין לה כל כך הרבה ברירה. אבל עדיין היא ילדה קטנה שרוצה שאבא שלה יבוא במבצע וזהו, וזה היה מאוד מרגש. הדילמה הזאת היא בצבפים, בדברים, איפה אתה, עד כמה אתה נותן מעצמך ועושה והכל וזה,
ורגע עד כמה הפוקוס מהמשפחה, וכמה אתה, המשפחה גם צריכה אותך המון פעמים. מה זה מזלי, יש לי אישה חזקה מאוד, ויודעת לתת את הגב ולתת את, את הדברים. אבל היום הולדת של הבת הכריעה למרות כל הדבר הזה, והיה לי חשוב מאוד להגיע לשם, ידעתי כמה לה זה חשוב שאני אגיע לשם, והגעתי. אז אילן הסכים לתפקיד, אבל בתחילת הראיון הוא אמר שאחרי לבנון השנייה הוא לא הולך להתעסק בתפקיד ביטחוני או רפואי. אז מה בכל זאת גרם לו להסכים? עוד שהייתי בצבא, ממש לי, כבר בשנה האחרונה שלי בצבא, ב-2005, יצאתי הביתה, סוף שבוע, יום הולדת לאחיינית שלי, יום הולדת 8, ותוך כדי יום הולדת אנחנו רואים שכל הזמן נתקעת בדברים, כל הזמן נתקעת בשולחן, בזה, ותוך כדי צוחקים על אחותי קצת, מה זה, נראה לי, חן צריכה משקפיים, מה זה, היא כל הזמן נתקעת, או שהיא ממש מתרגשת מהאירוע. קרן, אחותו הבכורה של אילן, שומעת בעצת המשפחה ולוקחת את חן הקטנה לרופא עיניים. הרופא עיניים אומר לה, תשמעי, את צריכה לקחת אותה מהר לבית חולים, ומשם אנחנו מגלים שיש לה גידול בגזע המוח. גזע המוח זה מקום שאי אפשר לנתח בו, שזה הדבר הקושי העיקרי, שזה, אתה יודע, שאתה הולך רק לטיפולים והקרנות, שזה לא הרבה עצום מזה, וזה טיפולים רעים מאוד וקשים מאוד. האחות שלי גרה פה בקיבוץ, גדלתי פה ממש האחיינים שלי מגיל אפס. אילן, באותה תקופה, מקבל אישור מהמפקדים שלו. הוא יוצא הרבה מהבסיס כדי לעזור למשפחה לשמור על האחיינים בזמן שכן בטיפולים בבית החולים. אחרי תקופה קצרה, הרופאים אומרים שאין יותר מה לעשות, ומחליטים להרים ידיים. ואחותי לא כזאתי, ומתחילים לבדוק ולברר מה אפשר לעשות, ומבינים שיש איזה טיפול ניסיוני ביוסטון, בארצות הברית, אבל זה עולה מלא כסף. נשלח אותה לשם. השמועה על הטיפול הניסיוני עברה מפה לאוזן בין חברי הקיבוץ. זה מגיע קצת החוצה, ומגיע לכמה אנשים בקהילה. ביניהם גם גור קץ, חבר הקיבוץ ומי שניהל את העמותה עתיד עם חן. אמרנו שכסף לא מונע חיים. אין מצב שכסף ימנע חיים ממישהו. אני לא רופא, אני לא יודע לרפא, אני לא יודע לעשות הקרנות, אני יודע לארגן. קמנו במהירות הבזק. כנגד כל הסיכויים, עמותה, קמנו יום שידורים, לקחנו את חדר אוכל. וממש חוצים את חדר אוכל לשניים. חצי אחד משאירים חדר אוכל פעיל, וחצי אחד פשוט פורסים מלא כל השולחנות קווי טלפון. כל חברי הקיבוץ נהיו טלפנים וטלפניות. הקמנו מוקד יחד עם סלקום, עם אורנג' ביחד, מוקד משותף. זה גם כן היה חריג שכולם הסכימו על אותו מספר. וכל אחד בזמן שלו מגיע לשם על המשמרות ומטלפן לכל מי שהוא יכול וכל מי שהוא מכיר לעזור לגייס את הכסף הזה. הם הקימו יום שידורי מיוחד שבו סיפורה של חן הופיע בפריים טיים. שם היה בעצם הגיוס המסיבי דרך התוכנית באותו לילה. המקרה נגע בהמון אנשים. הגיע לכל בית, הילדים בבית ספר אספו 10 אגורות, ובסוף אתה רואה שזה סכום מצטבר ככה. עוד לא היו פלטפורמות כמו שיש היום, אבל זה היה מאוד ייחודי בזמנו הדבר הזה. תוך כדי איסוף התרומות, מצליחים להטיס אתכן לטיפולים באמריקה. והיא חוזרת אלינו אחרי 3 חודשים. לצערנו זה לא כל כך עזר, וכמה זמן אחרי זה היא נפטרת מהסרטן, בדיוק שנה אחרי, בדיוק במולדת 9 שלה. ואם נחזור למה לקחתי את התפקיד, אז באמת התלבטתי בגלל כל הדברים והמחירים האלה, אבל הרגשתי שאיפשהו אני, זה הזמן שלי להחזיר לקהילה, על כל מה שהם עשו בשבילי, וזה הרגע שלי להקריב ממני בשביליהם.
אילן לקח על עצמו את המשימה בשתי ידיים, והתמודד עם אתגרים ביטחוניים לא פשוטים, שגם גבו ממנו מחיר אישי. אבל אחד הדברים ששמנו לב אליהם כשהתלווינו אליו בראיונות ובסיורים, זה ערך ההתנדבות שמלווה אותו. אני חושב שמכל בן אדם שבסוף אירוע מרים את הכיסאות ועושה הרמה ומרים אותה לעגלה בסוף האירוע ולא הולך ישר הביתה ורגע כן עוזר לפרק עד הסוף, ואתה אומר, זה אני רוצה להיות, חלק מהדבר הזה, זה החינוך שאני רוצה גם שהבנות שלי יראו שאני מעביר הלאה, וזה החשיבות כאילו שאתה חי בתוך קהילה, להיות חלק מזה, חלק מהעשייה, ובטח ובטח שאתה חווה כל כך הרבה מתנדבים אצלך בביטחון, את כל המתנדבים של הכיתת כהנות, של הכיבוי אש, של הצוות רפואה, שבאים להתנדב, אתה מנהל אותם. זה היה בקיץ 2018, חודש יוני, אם אני לא טועה, התחיל מאוד מאוד חזק, מהפיפונים, מהפיפוני תעבירה, מאוד מהר עבר גם לבלוני תעבירה, והיינו חווים 6-7-8 שריפות ביום לכל יישוב, זה כמויות מטורפות של שריפות כל יום. זה היה חדש לי מאוד, כיבוי אש. לא עסקתי זה מעולם, חוץ מפעם בשנה לכבות את הכתובות אש ביום העצמאות. א', אנחנו חקלאים וזה כואב לנו שהדברים שלנו נשרפים. ב', גם לא רוצים לתת לתמונות האלה לקרות של שריפות, בטח סמוך ליישוב שלנו, שהקיבוץ שלנו, זה לא אחת ולא שתיים שריפות שהגיעו לתוך הקיבוץ, הלחיצו פה את המערכת, וזה משהו, תמונה שלא רצינו שתקרה ותהיה. היינו קופצים ועוזרים גם לכפר עזה ולסעד ולאלומים ולבארי, וגם הם היו באים לעזור לנו. מה שעשיתי מהר מאוד, פתחתי קבוצת וואטסאפ כזאת, שראיתי שהרבה אנשים שקופצים לשריפות. מורן פרייבך היה אחד החברים הראשונים בקבוצה, והיום הוא מפקד יחידת כיבוי האש של נחל עוז. מפה לאוזן השמועה עברה שיש קבוצת וואטסאפ, וכולם אמרו, אני רוצה להצטרף, אני רוצה להצטרף, אני רוצה להצטרף, אני רוצה. היו שם 20, נדמה לי שהיו שם 20, קראו לזה שריפות נחל עוז. עכשיו, איך יודעים שיש שריפה? הולכים, רואים עשן, מי שהיה רואה עשן היה מתקשר לאילן, הוא היה כותב בוואטסאפ. כל פעם שיש שריפה, נרשום פה, מי פנוי, מי יכול. טרח, כולם היו מגיעים עם מכנסיים קצרים, סנדלים, מכוניות פרטיות, עם כלום בידיים, עם שום דבר. באמת, היינו פלנגות של החיים, כמעט אסונות, עזבו, כמעט צרפנו טרקטור, דברים, אבל רצון טוב היה לכולם, באמת כולם רצו לתרום. וזה היה קבוצה ענקית של מלא חבר'ה פה מהקיבוץ. אנחנו לא מחכים שמישהו יעזור לנו או לייצר על מרגור עלינו שלא באו ולא עשו ולא... אנחנו עושים. אנחנו עושים. יש שריפה, אנחנו יוצאים. פגשנו את אחד המפקדים של קאבה בשטח, וראה את הנכונות ואת הרצינות שלנו, ואמרנו, חבר'ה, בואו אני אעשה לכם קורס, תהיו מתנדבים שלי. קיבוי יש ראה את הדבר הזה שקורה, אמר לנו, תקשיבו, אם אתם מארגנים, מספיק אנשים שיעברו פה קורס, כיבוי. אנחנו עושים לכם קורס ומביאים לכם קבעית לפה כמו שצריך ועושים מכם יחידה עצמאית. קפצנו על זה מאוד בשמחה. הבנו שיש לנו פה אופציה ללמוד מהטובים ביותר ולהתנדב במקומות, במקום באמת חשוב שמשפיע לאזור שלנו. מה עשה אילן? אמר, אין שום בעיה. כתב בתוך קבוצת וואטסאפ. חבר'ה, יש עכשיו קורס שמתחיל של קאבה. לכיבוי אש, מי רוצה ומי מעוניין, ובאמת 17 איש ישר אמרו, אנחנו בפנים, והיינו נפגשים כל יום אחרי הצהריים, באיזה כיתת לימוד פה בנחל עוז, וקאבה שלחו לנו כמובן את המדריך של המתנדבים שלהם, שהסביר לנו את הקורס, והיינו באמת, ישבנו ברצינות, למדנו את הקורס, ותוך כדי הקורס, פתאום מודיעים, יש שריפה בשדה, כולם קמים מהשיעור, רצים, מכבים שריפה, עוזרים לכיתה ללמוד, ברגע שהוסמכנו להיות מתנדבי קבעים מהשורה, קיבלנו קבעית לפה של כיבוי אש. זה מדבק. ברגע שאחד מתנדב, אתה רואה בן אדם שהוא לא צריך להיות פה, והוא בא ונותן תחת ונותן את הכל ועושה מה שצריך, זה מדבק. אתה לא יכול לעמוד בצד ולא להצטרף ולעזור. זה היה ברור לנו שברגע שהתחילו פה השריפות, אנחנו נעזור בכל מה שאנחנו יכולים, ואנחנו
קשה לנו להסתכל על אנשים והצד עובדים, אנחנו חייבים לתת יד ולעזור כאלה פה החבר'ה. זה גורם לי להרגיש מצוין, אין כמו לעשות בשביל מישהו אחר ולראות את התודה כשאני קופץ פה לאנשים מבוגרים, ואתה רואה בעיניים שלהם כמה הערכת תודה שיש פה מישהו שקופץ ומסייע, וזה נותן לך תחושה אדירה שהצלחת לעזור למישהו אחר. קהילה פה היא משפחה שלך, ואתה רואה את כמות האנשים שמגיעים לכמות הדברים והכל בהתנדבות, זה משפיע עליך, זה ברור שאתה רוצה להיות חלק מזה, זה ברור שזה לשם אתה גדל ולשם אתה מתחנך. אני חושב שזה תפקיד שהוא נותן ממך הרבה, אבל הוא גם נותן לך הרבה. יש ערכה מאוד מאוד גדולה של הקהילה. אתה עושה עבודה מאוד מאוד חשובה, לא תמיד רואים אותך. אילן הוא דמות אחת מעוד הרבה דמויות שמקיפות אותנו ביום יום. אנשים שעושים מעל ומעבר גם בחיים המקצועיים שלהם וגם מחוץ להם. הדבר שתפס אותנו הכי הרבה בעשייה של הפודקאסט הזה, הוא שכשיש לך משמעות, אתה נהנה מהדרך ומהעשייה. וכל מה שנותר לנו לעשות, זה לאחל גם לכם להרגיש בדיוק ככה. האמת, יצא חלקה ממש יפה של החמניות. וואי, הייתי בעלם, איזה שדה. האמת, זו העונה היפה, גם הזנה של הבוטנים, בצבעים משוגעים. יש גם בוטנים? הבוטנים בצבע ירוק זוהר. כן, זו עונה מדהימה, אבל אני חייב לסיים, כי אני חייב להוציא את הבנות. אם שום דבר לא מפריע ללוז, אז אני עם הבנות אחרי צהריים, והזמן שלי איתם, היום בכלל הבטחתי להם בריכה, אז אפשר להחזב אותם, אז אנחנו נקבע כבר, בסדר? בין בעיה, אתה יכול רק לפתוח לנו את השער שנגיע לשם? בוודאי, בוודאי. יאללה, מאמן, תודה אימן. בכיף גדול, אתם מוזמנים תמיד. אתם ואתן האזנתן לפודקאסט לשמור על הבית. סיפורו של אילן פיורנטינו, הרבשץ של נחל עוז. אני טל דואניאס, בצוות עדן דוידוב ובן כהן. תודה רבה לאילן ושרון פיורנטינו, בני סלע, גור קץ, יהודה ונורית פיורנטינו, יוסי וגנר, מורן פרייבח וניסן דקלו. תודה רבה גם לגלי צהל על קטעי הארכיון מתוך התוכנית 5 עם ירון וילנסקי, ששודרה ב-2014. תודה נוספת לשחר חיימוביץ', אביתר שקד ומתן וייץ על הקולות. אז נראה לי שככה תפרנו את הכל. יש עוד משהו שאתה רוצה להוסיף לקראת סיום? כל מה שאתה רוצה. לא. נראה לי. לזכרו של אילן פיורנטינו, רבשץ קיבוץ נחל עוז. יהי זכרו ברוך.